אוקיי. כי כשנצ'י מדבר, אתה תשב בפינה ותסתום. קשה להתעלם מהאגרסיביות, מהתוקפנות שמופנית כלפי האתה הזה. ולא צריך להיות חוקרת ראפ בשביל להכיר ולקשור את זה לאחד מהמאפיינים הבסיסיים והמוכרים בשירת הראפ באשר היא. ואני כמובן מדברת על הראפ באטל, על קרב הראפ. אותה מסורת של כתיבה שהגיעה לשירת הראפ האפרו-אמריקאית ממסורות שירה אפריקאיות קדומות שהיו בעל פה, שבמסורת הזאת למעשה שני משוררים או יותר עומדים אחד מול השני ועולבים אחד בשני, משפילים אחד את השני, ממש נאבקים ונלחמים אחד בשני, כשכלי המלחמה שיש בידיהם כמובן אלו כלי השירה. ובמסורת הזאת, כמו שאמרתי, המשורר אחד עולב בשני ובעצם מאדיר את עצמו, את האני שלו, על חשבון האתה הזה. אז בשיר הזה של נצ'י נץ', רבית פלוטניק, מי שמכיר, של נצ'י נץ', השיר נקרא טיפת אמת, מתוך האלבום האולפן השני שלו, בור ועם הארץ. אני שואלת, מי זה אני הזה שמאדיר את עצמו על חשבון האתה? האם זה נצ'י נץ' בעצמו? על מי הוא פונה? במי הוא בקרב? והאם יש ביניהם מגע בתוך השיר? והאם האתה הזה יזכה להשיב מלחמה בשיר? וגם איך יכול להיות שאני מדברת על אני, אבל בעצם אין בכלל גוף ראשון בשורה הזאת. אז בשביל לענות על כל השאלות האלו, אז קודם כל צריך להכיר באפשרות של קרב הראפ כאפשרות שמכוננת את הכתיבה ואפילו מכוננת זהות. אפשרות שהיא מעבר לקונטקסט של במה, קהל שעומדים מול אנשים, אלא ממש מה שמניע ומייצר את הכתיבה, ויותר מזה, מה שאני רוצה להציע ולהראות לכם היום, שהקרב הזה למעשה הוא קיים ונמצא בשיר עצמו, בתוך השירים. כדי להבין את זה ואיך זה קורה, אנחנו צריכים להכיר במאפיין נוסף שהוא אינרנטי לשירת הראפ, וזה העובדה שראפרים נושאים שני שמות, השם הביוגרפי שלהם ושם הבמה. אני כן רוצה בכל זאת להתייחס למאפיין הזה במונחי מחקר הספרות, ובשביל זה אני נעזרת בספר של אורי ברנשטיין, על הפרסונה, שבפרק הראשון שנקרא גם על הפרסונה, ברנשטיין מייצר ממש תשתית שמבחינה בין שלוש ישויות. הראשונה היא האדם האמיתי. זה האדם שמסתובב בעולם, חווה את החוויות וחי את החיים שלו. השנייה זה האדם הכותב. האדם הכותב זה החלק באדם האמיתי שלוקח את החוויה מהמציאות וממיר אותה לכדי כתיבה, עושה את פעולת הכתיבה ממש. והישות השלישית זו הפרסונה השירית. הפרסונה השירית אומנם נבראת מתוך הפעולה של הכתיבה של האדם הכותב, אבל כן חשוב לי להדגיש, שברנשטיין בעצמו מציג את זה, שהפרסונה היא בעלת קיום עצמאי. היא אומנם נוצרת מתוך הפעולה של הכתיבה, אבל האדם הכותב לא מתכנן אותה, הוא לא מתכוון אליה. היא הקול שנגלה מתוך השירים. עכשיו, בספר הזה ברנשטיין משקיע הרבה מאמץ כדי לאפיין סוגים שונים של יחסים של הפרסונה הזאת, דווקא עם האדם האמיתי. ואחד מהסוגים שהוא מאפיין, שהוא דווקא מגדיר אותו כנדיר וכמעט לא נמצא בשירה הלירית, דווקא המאפיין הזה הוא מאוד נפוץ ומאוד קשור לשירת הראפ, ומה שהוא מתאר שם זה איזושהי זליגה של הפרסונה מחוץ למרחב השירי, עד כדי השתלטות וטשטוש ההבחנה בינה לבין האדם האמיתי. הוא לא עוסק בספר הזה ביחסים בעצם ובאופי של היחסים שבין הפרסונה ובין האדם הכותב, אבל אני רוצה להציע ולהגיד שהאדם הכותב הוא למעשה סוכן כפול. הוא נמצא גם בחיי המציאות וביום יום של האדם האמיתי, אבל הוא היחיד בעצם שיש לו גם גישה בתוך מרחבי השירים. האופי שלו ככזה מייצר אותו כמעין מתווך, או אפילו אני רוצה להגיד בשירת הראפ, כמי שאמון על הגבול הזה, היחיד שיכול להבחין ולהבדיל איפה נגמרת הפרסונה
ואיפה מתחיל האדם האמיתי. ומטבעו ככזה, זה מייצר כל מיני מתחים שתכף אני אציג אותם. אז בחזרה לנצ'י נץ', רביד פלוטניק, בשנת 2019, אחרי שהוציא 4 אלבומי אולפן שיצאו תחת השם הפרסונה נצ'י נץ', הוא עושה איזשהו מהלך חסר תקדים בעולם הראפ ובישראל בטוח, למיטב ידיעתי גם במקבילה האמריקאית, והוא מוציא את האלבום האולפן החמישי שלו תחת השם הביוגרפי שלו, רביד פלוטניק. המהלך הזה עורר הרבה עניין, הרבה סקרנות, תרבותית, מחקרית שלי, וכן, בכל זאת מציגה את התזה שלי, ובאמת הפרק הראשון בתזה שלי מוקדש לשרטוט של היחסים האלו, שבין האדם הכותב ובין הפרסונה, בין נצ'י נץ' ובין רביד אם תרצו, למה שאפשר בעצם את אותה השאלה של מסכת הפרסונה, פרסונה הרי בלטינית המשמעות היא מסכה. אז היום אני משתפת אתכם בחלק קטן מהפרק הזה, שכל כולו מוקדש למעשה לאיתור ולסרטוט הקרב הראפ הזה, שמתקיים בתוך מרחבי השירים, כשאני משתמשת בעוד איזשהו עיקרון שמנחה אותי בקריאה של האיתור של נקודות המגע האלו בין הפרסונה ובין האדם הכותב, שהעיקרון הזה הוא העיקרון בדיוק של האני שמכונן את עצמי אל מול אתה, ואני ממש עושה עבודה כמעט בלשנית, אבל אני מסתכלת ממש על המופעים של הגוף הראשון, הגוף השני ואפילו על הגוף השלישי. אז כשהגעתי לשירים עצמם בארבעת האלבומים הראשונים, שמתי לב דרך העיקרון הזה של תנועת הגופים, שמתי לב שכבר בפתיחות של השירים קורה משהו מעניין, ממש בשירים האלה שיש בהם את הממד של הבטל, בשירים האלה שיש בהם את הקרב, ושמתי לב שכבר בשורה הראשונה, ברגע שנצ'י נץ' פוצע את פיו, הוא פונה בעצם למישהו, לאיזה אתה, אומר לו, אתה מה עשת, או וואלה, זוז בן אדם, קום, שלא תצא, תן להכניס, בוא ניכנס, אחוי התן, יש לו גם איזושהי ספק בקשה, ספק דרישה, וזה באמת איזשהו רגע של ההשתלטות של הפרסונה, של נצ'י נץ' על המרחב השירי. עכשיו זו נקודה שממש חשוב לי להדגיש, כי אני מדברת על איזשהו באטל, אבל חשוב לי שלא יהיה בטעות איזו תחושה שיש שם איזה באטל הרמוני כזה, ודיאלוג ושיח פתוח, לא, הפרסונה משתלטת על המרחב השירי, והיא רוצה לזלוג החוצה גם אל המרחב המציאותי, ומתוקף ההשתלטות הזאת, למעשה היא לא חולקת את המרחב השירי. הדבר הזה מייצר עבור האדם הכותב צורך להשתמש בתחבולות, ממש תחבולות שיריות, מוזיקליות, פואטיות, כדי לבוא במגע עם נצ'י נץ', עם הפרסונה, כדי להשיב מלחמה. ובאמת בשיר שלנו, בטיפת אמת, לפני שנצ'י נץ' אומר תן להכניס טיפת אמת ביום של גועל נפש, אנחנו יכולים לשמוע איזושהי תחבולה כזאת שנעשית על ידי האדם הכותב, והתחבולה הזאת היא גם איזשהו מאפיין שקשור קשר הדוק לשירת הראפ. אני מדברת על הסימפול, הדיגום המוזיקלי, שלוקחים איזושהי שורה או איזושהי מנגינה משיר אחר ומשלבים אותה בתוך השיר. במקרה של השיר הזה, האדם הכותב משתמש בשורה שבקולו של סבלימינל, מתוך שיר שמשתתפים בו הרבה משוררי ראפ גדולים ומוכרים, כמו שאנן סטריט, פישי הגדול, נמרוד רשף, ושמות שמי שמכיר יודע שהם גדולים וחשובים. והשורה היא, מי זה פה מספר אחד? עכשיו, אם אנחנו עושים קריאה בשיר, שלא לוקחת בחשבון את הנוכחות של האדם הכותב והפרסונה, ולא מכירה באותו קרב ראפ, אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, יש פה שורה של ההדרה עצמית, מי זה פה מספר אחד, נצ'י נץ' בא להגיד, אני פה מספר אחד. אבל אם אנחנו מכירים באותו באטל, בתוך המרחב השירי, ואפילו מכירים בסימפול
שימוש בקול של אחר, אבל עדיין הקול של האדם הכותב, אנחנו רואים שיש פה ממש התגרות, אתה רק חושב שאתה מספר אחד, אבל בעצם יש הרבה מספר אחדים לפניך, והתפקיד של זה כאן, בפתח השיר, זה למעשה כמו בבטל ראפ, לגרות את היצירה ולהניע את היצירה, וזה באמת מה שקורה. נצ'י נץ' עונה לו, תן להכניס טיפת אמת, והשיר כולו הוא מין תגובה כזאת, ניסיון להדוף את הבטל, את הנוכחות יותר נכון, ואת הכל של האדם הכותב. אז בכל זאת אני כן רוצה להציג איך עובד עדיין העיקרון של הגופים, ואיך זה קורה גם בתוך השיר. אז בחרתי להציג לכם את הבית השני, זה שיר, כמובן מי שרוצה לשמוע, טיפת אמת, אבל אנחנו לא נעשה קריאה מעמיקה בבית עצמו, בחרתי להציג לכם את הבית השני, כי אני חושבת שיש שם נוכחות מאוד בולטת של הדחיסות של הגוף הראשון, כמו שאנחנו יכולים לראות, זה הולך ונהיה יותר, כן, אם אני אפול אני אנחת על עננים, לא פלא שאני, אותי, ונהיה ממש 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 דחוס לקראת סוף הבית, אכלתי, נפלתי, וקמתי, טיפסתי, שרפתי, פתרתי, פקחתי, איזשהו ניסיון של הפרסונה להגיד, אני. הניסיון הזה הוא ניסיון כמעט אירוני, כי ככל שהוא אומר אני, אנחנו מתקרבים לקראת סוף הבית, ומגלים שאין דרך להגיד את האני הזה, בלי אתה, וזה קושר אותו קשר הדוק, למישהו מנסה להדוף מהמרחב השירי. כן יש פה איזה ניסיון של הפרסונה להגיד את עצמה במנותק מהאדם הכותב, אבל זה במחיר של אובדן האני, באותו משפט, בשורה שלנו, כי כשנצ'י מדבר, אתה תשב בפינה ותסתום, הוא מדבר על עצמו בגוף שלישי, למעשה זה במחיר של העלמות האני, וברגע הזה שהוא תוקף אותו, כן, הוא מוותר על כל האני, על כל דחיסות האני, אני, והדרך היחידה שלו לעמוד בזכות עצמו ולא בצורה הדוקה וקשורה לאותו אתה, שהבנו כבר שזה האדם הכותב, היא לוותר על האני, על הגוף הראשון, ולהגיד, לקרוא לעצמו בגוף שלישי, כי כשנצ'י מדבר. ובאמת ברגע הזה, הוא נעלם, אבל הוא גם נעלם. האדם הכותב אמנם, הוא נענה לו, הוא אומר, אמרת לי לסתום, אין בעיה, הבנתי שאולי רציתי פה איזה גבול, והוא לא מדבר בקולו באופן ישיר, אבל הוא גם מבחין ושם לב שהפרסונה, נצ'י בעצמו, נעלם באלף, זאת אומרת גם הוא משתתק וגם נעלם בעין, פשוט נעלם בכל האופנים פה. אז כאן קורה עוד איזשהו משהו, האדם הכותב, אתם זוכרים, הוא סוכן כפול, הוא גם אמון על הגבול הזה, אבל הוא גם מי שמניע את הפרסונה לפעולה, מי שמניע אותה ליצירה עצמה, הוא יודע שהוא לא יכול להיעלם לחלוטין נצ'י. אז הוא עושה עוד שימוש ברגע הזה, באותו מאפיין שהצגנו בהתחלה, בדיגום המוזיקלי, כשהפעם המוטיבציה היא קצת שונה. אם בהתחלה ראינו שהוא עושה את זה כדי להתגרות בו, כדי להציס אותו, כדי להכעיס אותו, אז כאן הוא עושה שימוש בדיגום מוזיקלי, הוא לוקח כל מיני שורות משירים של נצ'י קדומים יותר, ובעצם בבליל של חלקי שורות, הוא טוען את כל החלל, המרווח הזה שנוצר ברגע שנצ'י משתתק, הוא טוען את זה בעצם במשהו, בדיגום שהמטרה שלו היא דווקא לפייס, שורות שבהם נצ'י אומר, אני קוראים לי נצ'י, ונצ'י פלטינה מחומשת, והוא ממש מזכיר אותו בשם שלו. אז המחוות הפיוס הזאת, היא מחזירה את הפרסונה, את נצ'י לפעולה בתוך השיר, וכראיה אנחנו יכולים לראות שהבית הבא, הבית השלישי והאחרון, נפתח למעשה בגוף ראשון רבים. הוא אומר, זה סיפורו של הבום שקלק, נזרח ולא נדע נפילה. אנחנו נזרח, אתה ואני ביחד, האדם הכותב והפרסונה. אז לסיכום,
קרב הרב, כמו שרציתי להציע לכם היום, הוא דבר שמכונן את היחסים שבין האדם הכותב ובין הפרסונה, והוא משהו שהוא הרבה יותר מרעיון ומסגרת רעיונית, ויותר מזה הוא ממש נמצא במרחבי השירים. יש המון דרכים, כמו שראינו, היום הראיתי לכם שני מאפיינים, את הדיגום המוזיקלי ואת ההצמדות לעקרון הגופים ותשומת לב מאוד רגישה לתנועות האלה, מתי זה גוף ראשון, מתי זה גוף ראשון רבים, אבל יש עוד הרבה מהם, ואני מתארת אותם בפרק הראשון שלי, שאני מאוד מקווה שתוכלו לקרוא אותו בקרוב. ועוד נקודה שהיא מאוד חשובה, זה שגם אנחנו מבינים שהקרב הזה הוא דינמי, הוא לא סטטי, הוא דינמי, והוא נפרס על גבי 4 אלבומים, וזה מה שאפשר בסופו של דבר לנצ'ינץ' לפנות את המקום שלו לרבית פלוטניק. תודה רבה.